כושר זה לא בשמיים, כולנו יכולים. אז בואו נלבש בגדי ספורט ונתאמן. שלום לכם וברוכים הבאים לכושר על הבוקר. אנו נמצאים היום בחניון האלון הקשיש של הקרן הקיימת, ביחד איתי אורית, נטלי, נעמה, גליה ואני ענת מאיר. היום נעבוד על מתיחות וכמובן נוסיף גם כמה תרגילי חיזוק הבטן. בואו נתחיל. נצעד במקום, ותוך כדי צעדה נוסיף סיבוב יד ימין. חשוב לבצע חימום לפני תחילת עבודה. גם אם אנחנו עושים מתיחות או עובדים על כל שריר אחר בגופנו, מומלץ לשמן את המפרקים ולהתחיל במתיחות. עוד 4 כאלה, עוד 3, עוד 2, עוד 1, נוריד ידיים, נניח ידיים למותניים, 2 צעדים ימינה קטנים, ו2 שמאלה, 2 לימין, 2 נוסיף יד ימין, יד, יד, ויד, עוד 1 כזה לימין, ולשמאל, ועכשיו סיפול, סיפול, נסקל, נסקל, עוד 1 לימין, עוד 1 לשמאל, אחרון לימין, אחרון לשמאל, נוריד ידיים, נצעד במקום, נעבור לפיסוק קל, כפות רגליים קדימה, והידיים מתחלפות. נוריד ידיים, נביא יד ימין לפנים, ממתח, נוריד ידיים, פעם נוספת, נביא יד שמאל קדימה, ממתח, צד שני, עוד 1, פעם נוספת, נוסיף כתפיים, לצד אחד, ולצד שני, ונחזיר, יד שנייה, נחזיר, יד. סיימנו. אני רוצה להודות לכל הבנות שעבדו איתנו, ותודה רבה לג'נף שערכה אותנו ביער הנהדר הזה. להתראות מחר בעוד תוכנית של כושר על הבוקר.